שלום לכולם. בספר שיחות הר"ן בשיחה ע"ח אומר רבנו, בכל מקום יש יושר. אפילו מי שעושה כל העוולות, אף על פי כן בהכרח יימצא בו איזה יושר. רק שיש חילוק בין בני אדם מתי מתחיל היושר. כלומר אומר רבנו, בכל מקום יש יושר. אפילו מי שכבר עושה עוולות, דברים לא טובים, גם שם הבן אדם הזה שעושה דברים לא טובים, יגיע איזו נקודה מסוימת שהוא יעשה דבר שיש בו יושר. הוא לא יהיה לגמרי הכל עוולות, אלא יש שם איזה מעשה שהוא יתנהג ביושר. רבנו הביא דוגמה בהמשך ממעשה שהיה, אבל אני אגיד דוגמה שיהיה מובן העניין. לדוגמה, חס ושלום אדם נכנס לאיזה בית לגנוב. גונב את כל התכשיטים, את הכסף, פתאום בא לו יצר רע, בוא אני רוצה לנפץ להם את כל השמשות, את המטבח, להרוס פה הכל. אז הוא אומר לו, מסכנים, גם ככה גנבתי להם, נו, אני לפחות את זה אני אשאיר להם. נמצא שהיה פה יושר מסוים, היה פה איזה רחמנות, איזה משהו יפה, אבל הוא בתוך עוולה, הוא בתוך גניבה, הוא גנב, הוא צייר פה אנשים, אבל אף על פי כן היה פה איזה יושר. יש אחד גם שעבר את המטבח והכל, והיה איזה משהו מסוים שאמר, טוב, את זה אני אשאיר. נמצא שבכל עוולה חייב שיהיה בה איזה יושר. ורבנו אומר, רק שיש חילוק בין בני אדם, מתי מתחיל היושר? שיש בני אדם שהיושר מתחיל אצלו תקף, כלומר הוא עשה עוולה, ישר הוא מרגיש לא טוב, הוא עושה איזה, מנסה לתקן, עושה איזה משהו יושר, מנסה לחפות על זה ישר, מנסה כל מיני דרכים, ישר מתחיל אצלו המצפון הזה. ויש שאין מתחיל אצלו היושר, רק אחר כך, אחר שעושה עוולה. ויש שמתאחר אצלו התחלת היושר יותר, דהיינו אחר שעושה כמה עוולות. וכן יש שמתחיל אצלם באיחור יותר ויותר, אבל אף על פי כן יימצא גם בו איזה יושר, רק שהוא מאוחר הרבה. לפי הדוגמה שאמרנו, אז יכול להיות עכשיו אחד ילך לגנוב מאיזה אדם קשיש שחי על הביטוח לאומי, שזה יותר, יש פה רחמים. אז הוא גנב, לפני שהוא נכנס כבר הביתה שלו, בא לגנוב, אומר לו, מסכן, אין לו מה לחיות, עזוב, אני אחפש מישהו אחר. אז נמצא שהיושר שלו התחיל בתוך העוולה, אבל לפני שהוא ביצע את העוולה עצמה. אף על פי שמכל אדם אסור לגנוב, ברור, אבל רק שאצל אחד שהוא חי מביטוח לאומי, יש פה יותר רחמים. אחד כבר גנב, ואז בתוך שהוא גונב את איזה 2,000 שקל, הוא אומר, טוב, אני אשאיר לו 500 שקל. נמצא היה פה יושר בתוך העוולה, יש אחד כבר גנב מהזקן הזה מאוד כמה זקנים, בזקן השביעי שהוא רוצה לגנוב, אומר לו, מה קורה איתי, מה אני גונב לזקנים, מסכנים, מפסיק עם זה. אז רבנו אומר, תמיד יימצא איזה יושר. רק שיש חילוק בבני אדם, מתי מתחיל היושר? ורבנו מביא דוגמה, כגון למשל שהיה מעשה שראיתי בכפר, שבא איש חיל וציווה שיתנו לו הסוסים על הפאץ', על מרכבת הדואר. הוא רצה לקחת מאיזה אדם אחד את הסוסים שלו בשביל שיהיה לו על הדואר, שלא היה מכוניות פעם, אז בשביל להביא את הדואר יותר מהר, את הסוסים של אותו בן אדם הוא רצה לקחת ממנו. ושיחדו אותו בממון. כלומר, הביאו לאיש חיל הזה ממון והוא עזב אותם. הוא רצה לקחת מהם את הסוסים בכוח, הביאו לו כסף, עזב אותם. ואחר כך בא השני, והסית אותו הראשון שיקח גם כן הסוסים כנזכר לאל, ושיחדו אותו גם כן. אחר כך בא איש חיל אחר, והראשון אמר לשני, שמע, ניסיתי לגנוב להם, הם הביאו לי כסף, שווה לך לנסות, תיקח להם את הסוסים, או שתרוויח את הסוסים, או שיתנו לך כסף. האיש חיל השני גם, כמו שוטר כזה בא, ניסה לקחת מהם את הסוסים, עוד פעם הביאו לו כסף, כמו הדוגמה עם האיש חיל הראשון. ואחר כך בא השלישי, והיה צריך באמת סוסים על הפאץ', על המרכבת דואר, ורצה גם כן לקח הסוסים. והלך הבעל כפר והתחנן לפני הראשון שהיה אדונו שיניחהו. כלומר, אחר כך בא איש חיל שלישי, והיה צריך באמת סוסים, ורצה לקחת מאותו אדם את הסוסים, ואותו אדם כבר לא היה לו כסף לשלם לו שוחד. אז למי הוא הלך? לאיש חיל הראשון, שהוא היה ממונה על האיש חיל השלישי, והתחיל להתחנן לפניו, שיניח אותו וישכנע את האיש חיל השלישי, שלא ייקח ממנו. ועתה נשא לו פנים האיש חיל ראשון, וציווה להניחו, ולא ייקחו אצלו הסוסים. והאיש חיל הראשון בעצם, כמו השוטר הראשון, אמר לשלישי, עזוב, תניח לו. רגע, אבל אני לא מבין, אתה פעמיים עשית עוולה, אתה לקחת שוחד, יצאת לחבר שלך לקחת שוחד, מה קרה עם השלישי?
אז אומר רבנו, נמצא שאצל זה הגזלן האיש חיל הראשון, הנ"ל, התחיל היושר אחר שעשה שתי עוולות כנזכר לאל, ואז התחיל אצלו היושר וציווה להניחו. כי אף על פי שהיה גזלן ועשה עוולות כאלו, אף על פי כן בפעם השלישית התחיל היושר אצלו והוכרח להניחו. נמצא שבכל מקום יש יושר, רק שהחילוק מתי מתחיל היושר כנזכר לאל ואבן. כמובן שאצלנו המדרגה הכי גדולה, כמובן לא לעשות בכלל עוולות, אבל גם אם חס ושלום נופלים לעוולות, אז צריך כמה שיותר מהר להתחיל ולעשות את היושר על פי התורה הקדושה. וגם עוד נקודה, שאין ראיה לפעמים אדם מרגיש שמישהו מרמה אותו, עובד עליו, בין ברוחניות בין בגשמיות. ואז מה מטה אותנו? אנחנו אומרים, רגע, אבל אותו בן אדם הוא יתנהג איתנו כמה פעמים ביושר, אז אולי הוא לא רמאי. זה לא קשור, אפילו יכול להיות שהוא רמאי, ואף על פי כן יש לו נקודות שהוא מתנהג ביושר, כי בכל עוולה יש יושר, זה לא אומר שהוא לא רמאי, אני צריך לבחון את הנקודות שבהם אני חושד בו, ואותם לנתח, לא את הנקודות שהוא יתנהג ביושר. מלבד מה שיכול להיות שהוא מתנהג ביושר בשביל לחפות על השקר, כמו שאמרו חז"ל, כל שקר שאין בו אמת בתחילתו אינו מתקיים בסופו.